רעיה שורקי, ממלאת מקום מנכ"ל רשות הטבע והגנים. אני נמצאת כרגע באגמון החולה לאחר ישיבה ארוכה של הערכת מצב שבה משתתפים כל הגורמים שכרגע מתכללים את האירוע הזה. כמובן רשות הטבע והגנים יחד עם הקרן קיימת, עם רשות המים, עם המשרד להגנת הסביבה, עם משרד הבריאות, עם משרד החקלאות. מאחר וזה אירוע שיש לו הרבה מאוד היבטים, זה האירוע הגדול ביותר שאנחנו מכירים שבו יש פגיעה בסדר גודל כזה בחיות בר, במקרה הזה אגורים. אמנם האירוע מתרכז בעמק החולה, אבל אנחנו חוששים מהתפשטות של האירוע הזה. הרי אתם יודעים שהאגורים ושאר עופות המים נודדים, ואנחנו חוששים שהאירוע הזה יתרחש ויתקיים ויתרחב לשאר אזורים בארץ. אחד המהלכים הראשונים שאנחנו עשינו זה לסגור גם את שמורת החולה וגם את שמורת האגמון, את אתר האגמון למבקרים. בשלב הזה אנחנו עסוקים בעיקר במחשבה והלימוד מה ההשפעות של האירוע הזה על איכות המים, על ההתרחבות של האירוע, מה עושים עם הפגרים של העופות של האגורים, שכרגע אנחנו מדברים עם אלפי אגורים חולים או מתים שנמצאים בשטח וצריך לקבל החלטה מה לעשות איתם, איכן לקבור אותם, איך נכון לעשות את זה. זה אירוע בקנה מידה שיש לו השלכות רוחב, ואני מקווה שבזכות שיתוף הפעולה הנהדר שיש בין כל הגופים נוכל להביא אותו לסיום מהיר. עומרי ברונה, מנהל מרחב הצפון בקק"ל ויושב ראש מנהלת אגמון החולה. התמותה של האגורים שאנחנו עדים לה בשבוע האחרון מאוד מעציבה אותנו. נכון להיום כבר כ-2,000 אגורים נפגעו ומתו כתוצאה מהתפשטות שפעת העופות. האגור שבעצם הפך להיות לסמל של אתר אגמון החולה נמצא כרגע, האגורים שהפכו להיות הסמל של אתר אגמון החולה נמצאים כרגע במצב של התפשטות המגפה גם כאן וגם במקומות נוספים. אנחנו נהיה שותפים בקק"ל לכל מהלך בניסיון לפתור ולצמצם את הבעיה. אנחנו גם ננסה להפעיל את מערך הניטור והמחקר שמלווה אותנו לאורך כל השנים בניסיון ללמוד על התופעה החדשה הזאת לצערנו, כדי שנתיב להתמודד איתה בעתיד. הפקחים שלנו ופקחים מארגונים נוספים פזורים בשטח, ואנחנו מנטרים את גופי המים והשטחים החקלאים כדי לראות האם יש עופות בעלי כנף נוספים פגועים שאפשר למצוא בשטח. זה חשוב מאוד כדי לתת לנו אינדיקציה על היקף התופעה. דבר נוסף שאני רוצה לנצל את הבמה ולפנות לציבור ולומר להם, לא נוגעים בעופות בר. אני יודעת שהדבר הטבעי הוא כשרואים עוף פצוע, בכלל בעל חיים, זה לרצות לעזור, להרים, לראות אם אפשר לסייע בשעת צרה. בסיטואציה הזאת, זאת מחלה והיא מדבקת, לא נוגעים בחיות בר.